מורמים על נס הדגל, גאוות כל האזור. רק לפעמים כשהם קופצים רחוק, הם שוכחים לחזור. אז בלילות קרים, עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו כל עולמו. שלום לכל הצופים והצופות, אני מיכל הסבירה. היום אנחנו ננגן את השיר אצלנו בגן. זה שיר קשה מאוד, זאת אומרת לאנשים סבירים, זה שיר קשה. יש פה רשימת אקורדים שעוד לא חוויתם, ממני בכל אופן. האקורדים הם, אני מקווה שאתם יושבים, EM, AM, B, D, G, E7, B7, E, C מז'ור 7, G7, CM, F, B במול, E במול, GM. אני מקווה שאתם לא שונאים אותי כרגע. אנחנו כן יכולים לחפף ולעשות למשל במקום E7, E, במקום B7, B, במקום C מז'ור 7 אפשר לעשות C, במקום G7 אפשר לעשות G. בוא נגיד יש כל מיני דרכים לחפף פה. אוקיי, עכשיו חוץ מזה יש לי גם גרסה קלה יותר שאני אעשה לכם בסוף השיר. אני אתן לכם עוד אופציה לגרסה קלה. פשוט אין גרסה שהיא באמת קלה. גם אם נעביר את זה לגרסה קלה, אז גם בה היו אקורדים מגעילים. אי אפשר לברוח פה. הסיבה שבחרתי להתחיל דווקא ב-EM זה בגלל הקול שלי. רוב האנשים הנורמטיביים קשה להם לשיר בסולם המקורי של השיר. שיילי עטרי יש לה יכולות לשיר מאוד מאוד גבוה. רובנו פחות נצליח לדעתי. אם אתם רוצים לנגן כמו המקור בגרסה שלי, אתם תצטרכו לשים את הקאפו בסרג השמיני, שזה לא הכי כיף, אבל אני אתן לכם אופציה גם לגרסה שבה תוכלו לשים את הקאפו בסריג השלישי, ואז יהיה כמו המקור. אז אתם פשוט תוכלו לבחור מבין השתיים, ותעשו מה שבא לכם. איך מבצעים את האקורדים? מקווה שיש לכם חצי שעה פנויה? סתם. EM AM B קל D G E7 אנחנו עושים E רגיל ואז מוסיפים פה את האצבע. B7 מי שקשה לו לעשות את ה-B7 רגיל יכול לעשות גם רק ככה ולהתחיל מהרביעי. E C מז'ור 7 G7 CM של הצלנים F קל B במול קל E במול קל GM שימו לב שאם אתם עושים פריטה מפורקת ואתם מבצעים את האקורד GM למשל, אתם פשוט לא חייבים לשים את האצבעות, אתם יכולים לעשות ככה. אתם יכולים פשוט לא לנגן במיתר החמישי והרביעי. כנ"ל לגבי EM וכל מי שבא אחריו, כל האקורדים שהולכים ככה, אם אתם עושים פריטה מפורקת אתם לא חייבים, אתם יכולים פשוט לדלג על מיתרים 4 ו-5. פריטות אפשריות. זה מה שמיכל הסבירה עושה ביום הולדת של עצמה. לא שבא לי לחגוג, כן? אז יש לנו קודם כל את האפשרות לעשות את הפריטה הזאת. אני מתחילה ב-EM, מיתר הבאס הוא המיתר השישי, מיתר שישי, מיתר שלישי, שני מיתרים תחתונים, ומיתר שלישי. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. אצלנו בגן יש המון ילדים. עכשיו יש אפשרות גם לעשות פריטה שיש בה ספירה של 8, אבל אז זה יצריך מכם קצת יותר חשיבה והסתגלות. מכיוון שאם יש לכם אקורד שהוא קצב והוא חולק את אותה תיבה עם עוד אקורד, אז אתם תצטרכו קצת יותר להתאמץ.
למשל, אם אנחנו נסתכל בשלושת האקורדים הראשונים, יש לנו EM שהוא בעצם ספירה של 8, אבל ה-AM וה-B כל אחד הוא 4. אז אני עושה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ואז 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. אצלנו בגן יש המון ילדים. אז אם אנחנו עושים 4, אנחנו יכולים פשוט לעשות 1, 2, 3, 4, או יכולים לעשות 1, 2, 3, 4. זה תופס לגבי כל השיר. אני אשים לכם עוד כמה ורסיות של פריטות על המסך כאופציה. אתם לא חייבים לעשות את כולן. אתם יכולים לבחור דבר אחד שנוח לכם. אני בעד תמיד לגוון, לעשות כמה שיותר פריטות. מבחינתי כל שורה יכולה להיות פריטה אחרת. שני הבתים הראשונים והפזמונים הראשונים הם יחסית קלים. החלק השלישי הוא שונה מהחלקים הראשונים, כי קודם כל הוא מתחיל בחלק השני של הבית. עכשיו הפזמון הוא מקבל טוויסט. מתווספת שורה פתאום עם סולם אחר, עם אקורדים אחרים. השורה הזאת פותחת עכשיו סולם חדש. אנחנו נצטרך להתמודד עם ההשלכות. זה הולך ככה. אז בלילות קרים, עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו. עכשיו עד כאן זה רגיל, ואז פתאום היא בוכה כשהוא מציע לה להיות כל עולמו. עכשיו היא במול, או שתעשו ככה, אפשר לעשות אותו גם ככה למי שלא יודע, כמו D, אבל אחד קדימה. אבל מה, אתם צריכים לנגן מהשלישי. אני מקווה שלא עשיתם לי unsubscribe. אני יודעת שזה קשה, אבל אני חושבת שזה שווה את המאמץ. שיר מאוד מאוד יפה, מאוד מרגש. כל מי שמנגן איתי ישים את הקאפו בסריג השני. כל מי שרוצה לנגן עם המקור ייאלץ לשים את הקאפו בסריג השמיני. אצלנו בגן יש הרבה חבורות. יש כאלה נחשבים, יש כאלה שפחות. אבל מי לא שמע על קופצי הנדנדות? מריעים להם כפיים, מלמדים אותם לנחות, מורמים על נס הדגל, גאוות כל האזור. רק לפעמים כשהם קופצים רחוק, הם שוכחים לחזור. אז בלילות קרים, עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגן נפרדים בשמחה, כי היום לא ארוך ונפגשים שוב מחר, חוץ מאלה שפתאום לא חוזרים יותר לגן. אמרו לי שהם רק עברו דירה מעבר לענן. אז בלילות קרים, עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו. היא בוכה כשהוא מציע לה להיות כל עולמו בערב שלפני המלחמה. אצלנו בגדוד יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא אכיר. מי שינגן את הגרסה היותר קלה שמתחילה ב-AM והוא רוצה לנגן עם המקור, אז כל מה שהוא צריך זה לשים את הקאפו בסריג השלישי. אבל אם אתם מנגנים את הגרסה של ה-AM ביחד עם הגרסה שאני שרתי עכשיו, אז אתם צריכים לשים את הקאפו בסריג התשיעי. סובך. בכל אופן, אני מאוד מאוד מקווה שזה היה ברור. אם יהיו לכם שאלות, אני פה. כל מי שרוצה לפנק את מיכל הספירה לכבוד יום הולדתה, מוזמן לעשות לייק, מוזמן לשתף, מוזמן לעשות סאבסקרייב. לעשות סופר תודה. לא חובה כמובן, אני לא בחורה חמדנית כלל וכלל, רק אוהבת מתנות. אפשר פשוט לכתוב לי מיכל הספירה, שיהיה לך מזל טוב. איחולים סבירים בימים אלה. כל האיחולים שאני רוצה זה שזה ייגמר. זהו, אני רוצה לשלוח לכולכם חיזוקים, אהבה. תודה לכל מי שמקפיד להגיב לי. זה נותן לי מוטיבציה להמשיך ליצור. ואני מאוד מקווה שנגיע לימים טובים יותר, שנוכל לשיר שירים שמחים יותר, למרות שבאופן כללי אני כן אוהבת שירי דיכאון, רק שתדעו. מה יש לשיער היום? מה?
הגעתי לגיל שאפשר להתחיל את הספירה לאחור. סתם, צוחקת חבר'ה, צוחקת. לחיי עם ישראל. האמת שאני מכינה איזה סרטון של בתולות השהידים. אני יודעת שזה לא קשור לנושאים שאני מלמדת פה, אבל לא יודעת, היה בא לי, אז אני אעלה את זה בקרוב. אם בא לכם לראות, תעקבו אחריי בבקשה. לא בקטע סטוקרי, שוב אני אומרת. אז שיהיה לכם המשך שבוע סביר, המשך שבוע רגוע. ושכולם יחזרו סליחה, שיילי עטרי יש לה קול בלי עין הרע. כבר רק התצוגת תכלית הזאת לקחה לי 10 דקות, יאללה, כמה ייקח לי לערוך. שנצא מזה ונשיג את המטרות שלנו במינימום, סליחה, זה היה בקבוק מים. החוברת הזאת היא נעל רבקום. רגע, מה זה, מה קורה פה? בעצם אנחנו כאילו, אוקיי, קשה להסביר את זה, היא נעל רבק. הבנתי. התשיעי, באמת? כל מי שרוצה לפנק אותי ליום הולדת, מוזמן. סליחה. נפלו לי פה השערות. נפלה לי פה. השיער שלי היום יש לו אישיות. אצלנו בגן יש הרבה חבורות. יש כאלה נחשבים, יש כאלה שפחות. אבל מי לא שמע על קופצי הנדנדות? מריעים להם כפיים, מלמדים אותם לנחות, מורמים על נס הדגל, גאוות כל האזור. רק לפעמים כשהם קופצים רחוק, הם שוכחים לחזור. אז בלילות קרים, עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו. כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגן נפרדים בשמחה, כי היום לא ארוך ונפגשים שוב מחר, חוץ מאלה שפתאום לא חוזרים יותר לגן. אמרו לי שהם רק עברו דירה מעבר לענן. אז בלילות קרים, עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו. היא בוכה כשהוא מציע לה להיות כל עולמו בערב שלפני המלחמה. אצלנו בגדוד יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא אכיר.